חלק מהסיפור של בלעם וכל מה שאחריו, זה הייתה ההוראה למשה רבנו, צרור את המדיינים והקיתם אותם, ונקום נקמת ישראל מאת המדיינים. והטעם הוא, מכיוון שאי אפשר להשאיר מציאות שבה אלה שמחטיאים את ישראל, נשארים על מקומם, אם אתה משאיר את שורש הבעיה קיים, אז אם הוא לא פועל היום, הוא יפעל מחר, והוא יזיק, ואי אפשר להשאיר את המציאות בלי שאתה מתקן אותה. אותו דבר היה ביציאת מצרים, אחרי שכבר יצאו ממצרים, מה אכפת לך מהמצרים? לא, אין דבר כזה. גם אחרי שהמצרים כבר שחררו בני ישראל, מסובב הקדוש ברוך הוא את תביעתם בים. וככה גם לעתיד לבוא. אנחנו יודעים שחלק מהתהליך זה שהשם מלאך תגיע לארץ, סמוכים רבים, ויש גם כן ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט נכון כיסו. גם לעתיד לבוא, ואנחנו גם רואים את זה, איך הקדוש ברוך הוא בתהליך גאולתם של ישראל, גם מחלה את היטלר וכל חברה, ואת סטלין וכל רשעתו, ועכשיו את איראן וכל רשעתה. כי זאת המציאות, המציאות של תיקון העולם, בניין ירושלים, הוא כרוך גם בבניין ירושלים וגם בחילוי הרע. יהי רצון שנזכה לראות את הרשעה כולה בישן תכלה, אמן ואמן.